Всем привет! С вами Владимир Сидоренков, Международная Академия Заточки Адемс. Сегодня наш ученик, представитель Израиля. Вот, мы с ним провели 6 рабочих дней. И сейчас мы хотим с ним вам предоставить такой наш видеоотзыв. Как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста. Hi, шалом лекулам, шми Лиор Лати, ואני בן 42, מארץ ישראל. Окей. Откуда вы и чем занимаетесь? Кто вы по профессии? אני כעיקרון יש לי עסק לכלי מטבח בארץ, ומכיוון שאני מתעסק עם סכינים ומספריים, הגעתי לכאן בשביל ללמוד איך להשחיז את הכלים האלה. Как у вас возникла идея освоить заточку инструмента? Окей, מכיוון שבארץ יש הרבה כלים שצריך להשחיז, ויש מעט מאוד אנשים שבעצם משחיזים, אז לכן החלטתי לבוא לפה וללמוד את המקצוע השחזה באופן מקצועי. Хорошо. Какой курс обучения вы выбрали? החלטתי לבוא לפה לרוסיה, מכיוון שפה יש את המאסטר ולדימיר, שהוא בהחלט יודע איך להשחיז, ויש לו טכניקות ושיטות חדשות להשחזה. Six. Какие были ожидания от обучения, оправдались ли они? בהתחלה נורא חששתי מלהגיע לכאן, שפה חדשה, מדינה חדשה, שפה זרה, לא ידעתי איך בעצם להתנהל, אבל ולדימיר קיבל אותי בידיים פתוחות, והוא בעצם לימד אותי צעד צעד איך ללמוד את קורס ההשחזות. Хорошо. Лео, как вы планируете применять и развивать полученные навыки? המכונות של אדאמס הן מכונות חדישות ומשוכללות. הם בעצם לקחו את כל המכונות שיש, הוסיפו להם את כל הטכניקות שלהם, וככה בעצם אנחנו תמיד מתקדמים עם המכונות המתקדמות ולומדים איך להשחיז בטכניקה מאוד מאוד, איך אומרים, בטכניקה מאוד חדשה ונכונה. Ваше впечатление в целом о компании Адемс и об их оборудовании? אז ככה, אז קודם כל אני ממליץ לכולם, למרות שזה לא פשוט להגיע לרוסיה וללמוד בשפה חדשה ושפה שונה, אבל בהחלט שווה כל מאמץ להגיע עד לכאן. זה לא כזה רחוק, זה לא כזה קשה, ובסך הכל ולדימיר יודע לתת מענה לכל השאלות, והוא, איך אומרים, כתף לכתף לימד אותי את כל הצעדים של ההשחזה. Готовы вы рекомендовать друзьям и знакомым обучиться в Международной Академии Адемс? Окей, אז בהחלט אני ממליץ על האקדמיה של אדאמס. ולדימיר בעצם הוא המורה כאן, הוא מלמד הכל בצורה סובלנית, בצורה יפה, גם אם לפעמים זה נראה קשה ולא מובן, הוא תמיד עוצר בכל צעד ומלמד את הצורה הנכונה, ויש לו גישה מאוד מאוד טובה לתלמידים. אני ממליץ לכל אחד להגיע לפה וללמוד יחד עם ולדימיר את קורס ההשחזה. Прекрасно. Я тебя поздравляю. תודה רבה, ולדימיר. Thank you very much, ולדימיר. Спасибо. Всем пока.